הרבי מפרי משלן עליו השלום, אתם יודעים, הוא היה קדוש עליון. בגיל קטן, שהוא היה ילד, הוא היה ילד בן 6. תקשיבו טוב, היה הולך לתלמוד תורה, בהפסקות הרבי שלו לא מבין איפה הוא נעלם. כל יום הילד נעלם בהפסקה, חצי שעה הפסקה, חצי שעה הילד נעלם. יום אחד הוא עקב אחריו. מה הוא רואה, רבותיי? מה הוא רואה? ילד בן 6. מה הילד הזה עושה בגיל 6? שחק פורפרות, אולי הוא מתחבא מאחורי איזה עץ, מעשן פילטרים של סיגריות, כמו שאנחנו היו, שהיינו ילדים, אה? מי יודע, מה הוא עושה שם? אתם יודעים מה הוא עשה? הוא קולט את הילד והרב מתחבא שהוא לא יראה אותו, מגיע לאיזה הר, ככה מאחורי צל ההר הוא ככה יורד, יש שם קן של נמלים גדול, הוא מוריד את כל הבגדים, שוכב על הרצפה והנמלים עוקצות אותו, והוא אומר, ריבונו של עולם, תכפר לי על העוונות. איזה עוונות יש ילד בן 5? הוא היה קודש קודשים. הרב ראה את זה, שתגע. הוא היה בתור ילד, ככה בגילאים האלה, 7-8, היה אוסף כסף מחלק למשפחות לשבת. שבת מחלק להם כסף. לעני, איפה ילד בן 5 אוסף כסף? היה אוסף כסף מהאנשים, הולך לתת להם. יום אחד, הוא הגיע לשוק. אז אחד הסוחרים, הכיר אותו שילד צדיק. עד הצדיק ברמות כאלה, כמו של אדמו"ר מבוגר. הוא היה ממש ברמות מפחידות בגיל כזה. אומר לו, בצחוק, מאירקה, בוא, מאירל, בוא. אומר לו מה? אומר לו, תראה, אני, אתה מכיר אותי, אני טבח, שוחט. אני קונה עכשיו מהפה פרות, לשחיטה. אני לא יודע מי טריפה, אי אפשר לדעת, עד שלא פותחים את הבהמה, לא יודעים אם יש חור בריאה או אין חור בריאה. תגיד לי איזה בהמה לא טריפה ואני אקנה אותה, תצביע לי על הטובות, וואלה, כל אחת שיוצא טוב ובאמת פגעת הבול, אתה מקבל ממני לירה זהב, הרבה כסף. אמר לו, אין בעיה. תסתכלו מה זה, רבותיי, הוא בא, הוא בא, הוא לא. זאת רפאה, זאת רפאה, זאת רפאה, קח את זאת. זאת רפאה, זאת רפאה, קח את זאת. תסתכל עליו, הוא חושב שיהיה זה משוגע. אבל כמה זה צריך, אומר לו, 10. קח אותם. שחט את כולם, רבותיי, כל שבוע היה נופל לו 8-7 בהמות מתוך 10. כולם חלק. הוא אומר לו, כל שבוע אתה אצלי. 10 לירות זהב, הם חלק לעניים. מלא כסף. אנשים משתגעים, ילד קטן חלק כסף לעניים. בוכתו. שבוע הבא, אומר. זה מגיע עוד פעם, זאת, שוחט כולם חלק. בואי נה, יש לי אוצר ביד, רנטגן. לאט לאט, רבותיי, עוברים חודשים, השוחט הזה נהיה עשיר גדול. כל הסוחרים, כל השוחטים לא מבינים ממה הוא נהיה עשיר. עקבו אחריו, קלטו, מה קורה, את מי הוא מביא איתו? את רב מאיר מפרי משלן. אמרו, גם אנחנו רוצים. רב מאיר, אתה יכול לעשות לנו גם? אמר להם, אין בעיה. בואו, לקחו אותו, נהיה לו בוכתות של כסף. יום אחד, הרבי שלו קלט את זה. אמר לו, רב מאיר, אני לא מרשה לך לעשות את זה יותר. ככה הוא עצר אותו. האבא שלו נפגש עם הרבי בתלמוד תורה, והוא מספר את זה לאבא שלו. שמע, כך וכך, ואני עצרתי אותו. אז אומר האבא, כן, הרבי צודק, אסור לספר את הסודות של התלמוד תורה בחוץ. מה אמר לו האדמור? לאבא של רבי מאיר מפרי משלן, מי שלא יודע ביידיש, גזר, אומרים מאייר. אשכנזים ממאיר, חסידים קוראים מאייר. אז כאילו זה גזר. היה אומר לו האדמור, תדע לך אבאלה, לא בכל גינה יגדלו מאיירים כאלה, לא בכל גינה יגדלו גזר כזה. זאת אומרת, כזה מאיר לא יהיה הרבה.